כאן הבדורים, חג שמח. חג שמח. ויש לנו היום סרטון מפחיד. מה מפחיד? אבל לא באמת. טוב, תראה לצופים שלנו. אוקיי, חבר'ה, זה הסוכריות הכי מגעילות ומסריחות. וקודם כל, אני רוצה להראות לכם, למי שלא יודע, זכיתי מקום שלישי בתחרות ברידג'. מי ששואל מה זה ברידג', שישאל כאן בתגובות. כן, מי שרוצה... נענה לו. נענה לו בפרטי, אוקיי. אז המשתתפים שלנו היום הם... לב חלפון הצלמת. ברק חלפון. ורפי חלפון. הבן אדם שמה זה חי בסרט שעומד לנצח אותנו. טוב, אז תרגע את החיים. תצלם ככה. ספין דה וויל. את הוויל הזה מעצבן. צלם את הוויל. צלם רגע, לא רואים, תסתכל פה. גם אתה מצטרף. ככה, מפה. ויש לנו תפנית בעלילה מתן צור. תסתכל, תכוון את זה אליי. רגע, זהו, עצור. נו, גיא, תפסיק לזוז. טוב, הוא קיבל. מה יצא לי? לא, הזזת את זה, המסריח. זה יצא פה. יצא לי צהוב, זוז. טוב, יאללה. טוב, זה אסור או להסתכל. חרק מסריח רגע. או בננה. או כלב רטוב, או בננה. אוקיי, הוא קיבל את הבננה. איך? כלב רטוב! יש לנו פסול! תורי! אבל אתה פסול! ירקת את זה? נפסלת! שכחנו להסביר לכם את החוקים. ירקת, נפסלת, שתית... כנראה שאתה צריך. רגע, רק שותה מים, הוא פסול. פסול! הוא פסול. נו, אז יש לנו סיבוב שלי עם... לא, איזה נורא זה. כלב רטוב. רגע, לא מההתחלה. כלב רטוב. אוקיי. חרק מסריח או מרשמלו על האש? בואו נקווה שיצא לו חרק מסריח והוא ירק את זה. אסור לי לראות את זה. ברק מרשמלו, מה? חרק מסריח. מרשמלו. חרק. מצלמה. יש! מה זה? יש! מרשמלו! טוב, עכשיו אני רוצה להיות אחרונת אותך. אני לא משחק. זה חשוב, לא נורא, אני פרשתי. אז מתן פרש. וואו, איזה טעים! ברק, מה יצא לי? יצא לי טוב. אוקיי. אני יודעת את זה ברמת... בננה או כלב רטוב? בוא ניקח שני טוב. אחד! נריח. מה זה נריח? תראה. אני מכירה את זה כאילו בדיוק בסרטים. אז רגע, אם אתה רוצה לדעת מה זה ברידג' שלו בתגובות. לי המספר יהיה כתוב בתגובות. יש לנו עוד פסולה! מה זה היה? כלב רטוב! אוי, גם את בכלל... רגע, תורי. לא, מה אני מצטער? מה איתך? אוקיי, אני לא רוצה להשתתף. טוטי פרוטי או גרביים מסריחות? זה עכשיו קובע. אני לא ממליצה כלב רקוב. כלב רטוב, לא רקוב. רקוב. אוקיי, רגע, זה זה? אני לא יודע מה זה, נראה לי זה זה. תראה לי? יצא לי טוטי פרוטי. לא, זה אני בוחר לך, בואי נא. מה זה אני בוכחה? למה אני בחרתי לך, תורי? זה שלך, אתה צריך לקחת כזה. שיט. לא, זה לא זה. ורוד. אז כולם, כפי רגע. שאתם מבינים, זה דבר דוחה. זה. וואו, יאללה חבר'ה. תראה להם. רק ככה. זה נראה כמו מה זה קולה. פיץ'? לא, זה קולה. וואו, זה. שרה לגבי זה. אז זה יכול להיות? נו, תאכל כבר. מה זה אמור להיות בכלל? מה? גרביים מסריחות או טוטי פרוטי? כן, קיבלתי את הגרביים.